אל מתעמלת מסין, פו יון פי, בת ה-15, מינן ג'ינג, בתרגיל עם אלות. בנות יש חמישה מכשירים, בדרך כלל מכשיר אחד לא משתתף, מוצאים כל פעם מכשיר מהתחרות, יש את החבל, חישוק, אלות, סרט, ומה שכחתי עוד? כדור וכדור. השנה החישוק לא משתתף בתחרות, למעשה התרגיל עם העלות אולי הוא הקשה ביותר, מכיוון שהמתעמלת צריכה לשלוט בעצם בשני מכשירים. עכשיו היא תפסה אותם יפה, הנה גלגול לפנים ותפיסת המכשיר, אחד קצת ברח לה. וגם די כואב לקבל דבר כזה בראש. אז עדיף שהיא באמת תתפוס את זה. הסיניות רחוקות ברמה שלהם בהתעמלות אומנותית מהרמה שלהם בהתעמלות על המכשירים. אתה יודע, דני, אחד הדברים המפחידים ביותר בספורט הזה זה לראות אותם עושות חימום. נדמה לך כאילו אין להם עצמות. מערות גומי. גמישות בצורה מפחידה. ביום רביעי אנחנו נראה פה את אלופת העולם, פטרובה. אנחנו נראה מתעמלות מאוקראינה. פו יונפי. מספר אחת.